ככה. אוהד, אתה בועט עכשיו, אל תזוז עם הרגל האחורית. בסדר? מעולה, הגעת לסק. לא משנה העוצמה, הגעת לסק. מעולה, תעשה עוד פעם. לא, רגל אחורית, רגל אחורית. יופי, אז הגעת לסק מאיפה שאתה נמצא עכשיו. עכשיו, בלי להזיז את הרגליים, תיבת עם הרגל הקדמית. זאת אומרת, בלי להתקדם, תיבת עם הרגל הקדמית, תראה אם אתה מגיע לסק. אוקיי, לא מגיע לסק. תנסה עוד פעם. לדעתי אתה לא מתאמץ מספיק, אבל אל תתקדם קדימה, תנסה להגיע לסק. שפשפת אותו בקושי בקושי, זאת אומרת, גם אם היית פוגע, אם פגע, כשפגעת, זה היה בלי עוצמה, נכון? בואו ננסה שוב. רגל קדמית, רגל אחורית, אוקיי, עוד פעם, רגל קדמית. עשית פה אבל משהו לא חוקי, קירבת את הרגל האחורית לרגל הקדמית. טוענים פה, הקהל טוען שעשית שפל, אז בוא תבעת עם הרגל הקדמית בלי שפל. אוקיי, רגל אחורית. אז מה המסקנה? רגל קדמית יש לה יותר טווח או פחות טווח? לא שומע, קדמית יש לה יותר טווח או פחות טווח? פחות? פחות. פחות, פחות.